لأنفسكم لقوتكم ولمشروعكم الوطني. فلعله خير. ماذا يعد نجاح بالنسبة للقوائم العربية اليوم؟ يعني أكبر عدد من المقاعد هو نجاح لنا. الاستطلاعات متضاربة. أنا ما بحبش أفوت في تقديرات لمقاعد. إذا أخذنا كل من يتضامن معنا، وإذا من يتضامن معنا مع التجمع الوطني الديمقراطي أتى ليصوت، سيكون التجمع قوة كبيرة. أكيد قوته ستتصاعد. الناصرية أكثر من سيدة قد تكون في الكنيسة القادمة. يعني أنا أتمنى الخير للجميع. كانت أكيد راح تكون لولا في وحدة، بس حزبها ما قبل الوحدة. السابقة هي أيضا منخفضة، لكن هذه معركة أخرى. يعني قمتم بشيء بعمل معين في المفروض في اليومين الأخيرين، في الساعات الأخيرة، من أجل يعني رفع نسبة التصويت؟ كانت هنالك رسالة وتوجه نداء للناخب أخير من قبل التجمع للشارع العربي في كل القرى والبلدان. هنالك سيارات أنا أعرف جابت حتى حوالي قوافل من السيارات، حوالي في الناصرة 11-12 سيارة جابت الطرقات، وحتى الآن في اتصالات مستمرة، يعني مكالمات مع الناس، ونحن حتى نستقبل مكالمات من الناس. أنا أرى حماسا، لكن لا أريد أن أكون متفائلة أكثر من اللازم. دائما أنت ترى الناس الذين يتضامنون معك ويتفاعلون معك. علينا أن نرى أيضا من لا يقتربون منا، وهم الناس في البيوت. نحن نناديهم. أنا أظن حتى الإذاعات، إذاعة الشمس تناديهم الآن لكي يخرجوا ويقولوا كلمتهم. מנסה לעשות דה-לגיטימציה גם לציבור הערבי שלם, גם למנהיגיו הפוליטיים. זה תסכול, זה תוצאה מגזענות מתמשכת, זו תוצאה ממדיניות מתמשכת. לכן כאשר אתה אומר לאנשים תצאו להצביע, אתה אומר להם תתנו כוח לעצמכם, תתנו כוח למפלגות הערביות, לבל"ד שמייצגת אתכם, שמייצגת את הזכויות שלכם. אבל זה סגנונו וזו שיטתו של כל ממסד שמנסה לדכא, והממסד הישראלי מנסה לדכא אותנו. הודעה ממישהו, אני לא אזכיר את השם שלו, הוא אמר לי תמיד אנחנו מצביעים למפלגה ערבית אחרת. היום הבן שלי בן 11 בכה, הוא אמר לי תלך תצביע לבל"ד, ואני מה לעשות, אני הלכתי והצבעתי לבל"ד. אז זה רגש. מה זאת אומרת על הקריאה של הליגה הערבית לציבור הערבי לצאת בהמוניו להצביע? תראה, זו קריאה שהפתיעה אותי, אני לא אגיד משהו אחר. הפתיעה אותי כי מחשיבים אותנו כחלק מהפוליטיקה הפנים ישראלית. אנחנו חלק מהעם הפלסטיני. אני אשמח שהליגה הערבית תיתן משקל לפלסטינים בישראל, אבל כחלק מהעם הפלסטיני, כחלק מהאומה הערבית, כחלק מהסכסוך. אני חושבת שמאחורי זה יש חישובים ישראלים, כלומר מתייחסים אלינו כחלק מהמשחק הישראלי. אנחנו הולכים לא רק כמחסום נגד הימין, כי גם המרכז, אלה שמחשיבים את עצמם למרכז, כי אין שמאל בכנסת, הם היו מאחורי כל החוקים הגזעניים, רוב החוקים הגזעניים שהכנסת העבירה בקדנציה האחרונה. אנחנו הולכים לכנסת קודם כל בשביל לחזק את הקול הפלסטיני, בשביל לחזק את הייצוג הפלסטיני, את הייצוג של העם שלנו.